60 שניות על מעצמאות לעצמאות. יוצאי אתיופיה מחו בכיכר על אפליה מתמשכת, אבל חזרו הביתה בדיוק בזמן כדי לא להחמיץ את השבעת הממשלה החדשה, שכבר מהרגע הראשון התמודדה עם סוגיות בוערות, טרור פלסטיני וטרור יהודי. למזלנו, החומה שמרה עלינו מכל משמר, כמו גם המפכ"ל החדש שחיסל טיק טק את המחבל מתל אביב. הרחק מהבועה התל אביבית, העיר קצרין התעוררה לחיים עם צל של אמת. אבל הרבה יותר קל היה לתפוס את היורה מחברון. אוי הברוך, גם ראש ממשלה לשעבר נכנס לכלא, וחוץ ממנו לא היה סלב אחד שלא הוזמן לחתונה המלכותית של בר. דני דיין ציפה לירח דבש בברזיל, אבל גמר כמו כולנו, תקוע בפקק בגלל החפירות של הקלה. אלו היו 60 שניות על מעצמאות לעצמאות.